בטופס הרמזור יש כמה לשוניות. לשונית כללית, אם התלמיד עבר בית ספר, בריאות, פרופיל סוציו-אקונומי. לשונית של תפקוד לימודי, הישגים, אוריינות, ציוד וארגון, הכנת שיעורי בית, לקויות. לשונית של תפקוד התנהגותי, לשונית של חוזקות, קשיים, אתגרים. אני רוצה להתמקד לצורך הדוגמה בלשונית של תפקוד לימודי. לדוגמה, בחרתי את העמודה K של סדר וארגון, כאשר מנקדים 1, משמעות היא ציון שלילי, שהילד לא מאורגן ולא מצויד לרוב. ציון 2, לעתים הוא לא מאורגן ומצויד. ציון 3, מצויד ומאורגן. כאשר ניקדתי וספרתי, ראיתי שיש 6 תלמידים שקיבלו ציון הנמוך ביותר 1, שזה 20% מהכיתה, וזה לא ייצג עבורי תמונה מדויקת של המורכבות של הכיתה. ולכן אני בחרתי להסתכל על ציון שלילי כעל 1 ו-2. גם 2 החשבתי כציון שלילי, ואז יצא ש18 תלמידים יש להם קושי של סדר וארגון, ו8 קיבלו 3. זה עניין של הגדרה. אני הרגשתי שזה נכון בזמנו, אבל אפשר להסתכל על זה אחרת. ואז לקחתי את הנתונים האלה אל תוכנית עבודה בעקבות מיפוי רמזור. אפשר לראות את הקריטריונים מצד ימין. נתמקד לצורך הדוגמה בהבאת ציוד. יצא ש11, אמרתי מקודם 8, 11 קיבלו ציון חיובי של 3, שהם מסודרים ומאורגנים, ו18 קיבלו ציונים של 1 ו-2, שיש להם איזשהו קושי בסדר וארגון, ואז המשמעות היא שמקבלים ערך כמותי, 62% מהתלמידים יש להם קושי או בעיה בהבאת ציוד. כמו שאמרתי, אם נבחר לומר שרק ציון 1 הוא שלילי, אז יש 6 תלמידים שקיבלו 1, ואז רק 20% מהתלמידים בכיתה יש להם קושי בסדר וארגון, איך שתבחרו להסתכל על זה. ואז עם הנתונים האלה ועם התמונת מצב הצבעונית, שעושים ככה זום אאוט ומסתכלים, אז אפשר לראות שהבעיות המרכזיות מבחינה לימודית זה הנושא של אוריינות, שיעורי בית וציוד, בעיות קשב וריכוז. מבחינה התנהגותית יש הרבה תלמידים עם בעיות התנהגות, קושי בקבלת סמכות. ומבחינה חברתית זאת כיתה של מנהיגים, יש שם תלמידים מאוד חזקים, מאוד דומיננטיים, אבל לוקחים את התכונות האלה למקום שלילי, וזה בעצם הקושי המרכזי בכיתה הזאת.